מה קורה חברים? בימים האחרונים אני משתמש בכרטיס הקול EVO 4 של אודיאנט, ויש לי כמה דברים מעניינים לספר לכם עליו. בסרטון הזה אני אעבור איתכם על התכונות החשובות של הכרטיס, יתרונות וחסרונות, ובסוף אדגים לכם את הפונקציה העיקרית לדעתי שמבדילה אותו מאחרים. הנה זה בא. שלום לכולם, אני סני דהרי מאודיוטוקס. בערוץ שלנו תמצאו סרטוני הדרכה, טוטוריאלס, טיפים וסקירות על מוצרים מעניינים מעולם האודיו. אז אם אנחנו חדשים לכם, תרשמו לערוץ ממש עכשיו ותקבלו התראות על סרטונים חדשים. אז ה-EVO 4 הוא כרטיס קול, 2 כניסות ו2 יציאות בחיבור USB-C. לא הבנתי למה הוא מגיע עם כבל ממיר ל-USB-A, אבל אני החלפתי את שלי ל-USB-C. הכרטיס קטן, חזק וקומפקטי, כך שמתנייד בקלות ממקום למקום. למשתמשי ה-iOS שבינינו הכרטיס עובד מצוין גם על אייפון ואייפד של אפל. אז בואו נראה מה יש לנו כאן על המכשיר עצמו. אז כמו שאתם רואים, על החלק העליון יש כפתור פנטום, 48 וולט למיקרופונים קיבוליים, מה שנקרא קונדנסרים, כפתורי בחירה לכניסות 1 ו-2, כפתור ירוק וגדול הייתי אומר, שמפעיל פונקציה מעניינת מאוד שנדבר עליה בהמשך. באמצע יש לנו כפתור נוב סיבובי גדול ונוח, שמשמש בעיקר לגיין של כל כניסה ולווליום הכללי. מימין יש לנו כפתור בחירה בין הרמקולים לאוזניות, וכפתור מוניטור מיקס, שמיד נדבר עליו, שהוא עוד פונקציה מיוחדת בכרטיס הזה. בחזית המכשיר אפשר לראות יציאה מוגברת לאוזניות, וכניסת אינסטרומנט לחיבור כלי נגינה ללא צורך ב-DI. מאחור יש לנו 2 כניסות מיקרופון משולבות TRS לחיבור PL או XLR, 2 יציאות PL לרמקול מוניטור וחיבור USB למחשב. אז על פניו נראה שהכרטיס דומה מאוד לרוב הכרטיסים בסדר הגודל הזה שיש בשוק. אז מה באמת מבדיל ומייחד אותו מאחרים? אז דבר ראשון הוא הסמארט גיין, או הגיין החכם בעברית. כמו שאנחנו יודעים, כיוון גיין נכון הוא אחד השלבים החשובים והקריטיים ביותר לאיכות הסאונד בהקלטה שלכם. ולכן חשוב מאוד לעשות את זה נכון. בגדול פונקציית הגיין החכם מאפשרת כיוון אוטומטי של הגיין בהתאם למה שמוזן לכניסת המכשיר. למשל אם אתם מקליטים זמר, המכשיר יכוון את הגיין על ידי מדידה של העוצמה בחלקים החזקים של השירה, וכך יספק סאונד אופטימלי. האם זה עובד? חד משמעית כן, בדקתי בעצמי. רק מה שחשוב לזכור כשמפעילים את הפונקציה הזאת, לשיר או לנגן כמו שאתם מתכוונים לשיר ולנגן בהקלטה עצמה. אחרת הכרטיס לא יוכל לנבא כמה חזק יהיה הסיגנל שלכם, ואז אתם עלולים להגיע לעיוות הסאונד או דיסטורשן כמו שאומרים. הדבר הבא הוא כפתור המוניטור מיקס, שבהקלטה מאפשר לנו לברור בין מה שמגיע מהמחשב, עם איזה פלייבק או הפקה שאנחנו עובדים עליה, לבין ערוץ ההקלטה שלנו, אם זה שירה, גיטרה או כל דבר אחר. אם אנחנו מקליטים שירה על פלייבק למשל, כאשר אנחנו במצב מוניטור מיקס ונסובב את הכפתור שמאלה, נשמע יותר את השירה שמוקלטת בלייב ופחות את הפלייבק. כשנסובב את הכפתור ימינה, נשמע יותר פלייבק ופחות שירה. ככה מאוד נוח ופשוט בכפתור אחד לבסט את הבלנס באוזניות. עוד פיצ'ר נחמד ב-EVO 4 זה המוניטור פן, שזה למעשה אפשרות לצידוד ערוצי הכניסה באוזניות. למשל אם אתם מקליטים גיטרה בכניסה אחת, ושירה בכניסה השנייה, תוכלו לצדד ולשמוע שירה בצד ימין וגיטרה בצד שמאל, בכמות שתבחרו כמובן. ובהקלטה סטריאופונית של פסנתר למשל, תוכלו לאפשר לפסנתרן לשמוע את עצמו בסטריאו, שזה סופר חשוב. תשאלו את הפסנתרנים. ואפרופו הקלטת סטריאו, בלחיצה על 2 כפתורי הכניסה, נוכל לעשות לינק בין שני הערוצים ולבסט את הגיין באופן שווה. מה ששמיש ביותר בהקלטה של פסנתר, מודול חיצוני או כל הקלטה סטריאופונית אחרת. בלחיצה ארוכה על כפתורי הכניסה או היציאה אפשר במהירות לעשות מיוט על אחד הערוצים, מה שממש עוזר בהקלטת פודקאסט או זום למשל, שתכף נרחיב על העניין, ובכלל גישה למיוט כללי על הרמקולים יכולה להציל את המצב כשיש פתאום איזה פידבק פתאומי או רעש לא ברור. ואם במיוטינג עסקינן, ל-EVO 4 יש פונקציה שנקראת Smart Muting, שכאשר אנחנו מכניסים את הפלאג של האוזניות שלנו, הרמקולים מושתקים אוטומטית, וכמובן משתחררים ברגע שאנחנו מוציאים את פלאג האוזניות. זאת אומרת שלא ניתן לשמוע באוזניות וברמקולים בו זמנית.
שיש בזה איזה היגיון אם חושבים על זה, כי ברוב המקומות שנקליט עם הכרטיס הזה לא יהיה לנו חדר הקלטה ייעודי, ולכן סביר להניח שהזמר למשל עומד ושר באותו החדר עם המפיק או הטכנאי, או שאנחנו מקליטים ושרים מול המחשב, מה שאומר שבכל מקרה אנחנו חייבים לעשות מיוט על הרמקולים, אחרת יהיה לנו פידבק מטורף, והסמארט מיוטינג מונע מאיתנו את התענוג, במרכאות כפולות. עם זאת, אני חייב לומר שהייתי מעדיף שתהיה אפשרות לבטל את זה. למקרים בהם יש חדר הקלטה נפרד, או כשאני מקליט גיטריסט למשל, שמעדיף לשמוע באוזניות, ואני ברמקולים. בואו נקווה שהעניין יטופל בעדכון הבא של הכרטיס. אודיאנט, רמז דק. אז אחד הדברים הנחמדים במכשיר הוא היכולת לשלוט בעוצמת הכניסה, בגיין ישירות מהתוכנה. לדוגמה, אתם יכולים לראות בלוג'יק איך אני מרים ומוריד את הגיין ישירות מהצ'אנל סטריפ, ואין לי צורך לגשת למכשיר פיזית כדי לעשות זאת. והפיצ'ר שלדעתי הכי מעניין, ייחודי ואקטואלי מתמיד ב-EVO 4 הוא ה-Loop Back. כמה פעמים ניסיתם להקליט משהו מיוטיוב? להקליט שיחת זום עם הסאונד. לצלם ולהקליט את המסך שלכם תוך כדי שאתם מקליטים את עצמכם עם מיקרופון, ולהקליט סרטון גיימינג למשל. הצרכים האלו רלוונטיים יותר מתמיד, ואופציית הלופבק בהחלט פותרת את העניין, במיוחד בימים אלה שכל האירועים הפכו להיות וירטואליים, כשאנחנו רוצים למשל לעשות הופעה בזום, או בכל פלטפורמת סטרימינג כזאת או אחרת, יש לנו אפשרות לשדר את המיקרופון שלנו, פלוס התוכנה שאנחנו מנגנים ממנה, את הבקינג טרקס שלנו, כמו לוג'יק או אבלטון, בשליטה מלאה על הבלנס כמובן, פלוס הרוורב על הקול שלנו, ובנוסף להקליט הכל כמיקס מסוכם בחזרה לתוכנה באיכות גבוהה, ואם הקלטנו את המסך, נוכל לערוך הכל ביחד עם האודיו, ולקבל קליפ של המופע, שזה מדהים. יש פתרונות תוכנה אחרים בשוק, כמו הלופבק למשל, שעובד רק על מחשבי מק ועולה כמעט $100, שזה קרוב לחצי ממחיר ה-EVO 4, שנותן הרבה יותר מרק תוכנת ניתוב. בקיצור, אני מקווה מאוד שעוד יצרנים יצטרפו ויתנו מענה לצורך החשוב הזה. אז בואו נדבר קצת pros and cons, יתרונות וחסרונות. איכות הבנייה החיצונית זה אחד מהיתרונות הראשונים ששמתי לב אליהם. כמו שהזכרנו, המכשיר קטן, חזק, קומפקטי, ללא כפתורים בולטים, ככה שניתן לזרוק אותו בתיק ללא חשש. עוד יתרון זה חיבור USB-C, שמאפשר לנו עבודה עם מכשירי iOS, ללא צורך בשנאי וחיבור לחשמל. איכות הסאונד, פראמפים מפתיעים ביותר ביחס למחיר המכשיר, כניסת אינסטרומנט משובחת, מה שמאפיין את הכרטיסים של אודיאנט למי שמכיר, וגיין אוטומטי שמונע קליפינג, דיסטורשן בהקלטה. אחד היתרונות הבולטים, כמו שהזכרנו מקודם, הוא הלופבק, שלמעשה זה אפשרות לנווט ולהקליט את הסאונד של המחשב שלנו בקלות, ולשדר כמה סורסים במקביל לשיחה וירטואלית, כמו זום או פלטפורמת סטרימינג אחרת. ולא הרבה, אבל יש גם קצת חסרונות. הסמארט מיוטינג למשל, שלא ניתן לשמוע באוזניות וברמקולים בו זמנית, שזה הגיוני ברוב המקרים, אבל הייתי מעדיף שתהיה לי אופציית בחירה. אולי בעדכון העתידי. עוד דבר קטן, אין לנו חיווי לאינפוט קליפינג. זאת אומרת, אין אפשרות לדעת לפי החיווי על המיטרינג של הכרטיס, אם העוצמה של הכרטיס של הכניסה חזקה מדי, כמו נורה אדומה או משהו דומה. לא סופר קריטי, אבל מתבקש. אוקיי חברים, אז למי אני ממליץ על הכרטיס הזה? אולפנים ביתיים שלא צריכים להקליט יותר משני ערוצים בו זמנית, כל מי שצריך כרטיס נייד וקומפקטי להקלטות שטח למשל, וכל מי שמצלם ומקליט הופעות, משחקים ורעיונות לזום, OBS או כל פלטפורמת סטרימינג אחרת. אז עם איזה כרטיס אתם עובדים? מה אתם חושבים על ה-EVO 4? תכתבו לי את התשובות בתגובות כאן למטה, מעניין אותי לדעת מה אתם חושבים. תודה רבה לחנות האודיו D&D ששלחה לנו את המכשיר לסקירה. חשוב לציין שהדעות הן שלי בלבד מתוך התרשמות אישית מהמוצר. אני מקווה שלקחתם ערך מהסרטון ושעזרתי לכם להכיר את ה-EVO 4 מקרוב. לשאלות, הערות או סתם פרגון, תרשמו לערוץ, תעשו לייק לסרטון, תלחצו על הפעמון והשאירו תגובה כאן למטה, אני מבטיח לענות בהקדם. אני סני דהרי מאודיוטוקס, תודה שהקשבתם לי ונתראה בסרטון הבא.